פי העיתונות הספרדית, רודרי, ממנצ'סטר סיטי, צפוי ללבוש את חולצת ריאל מדריד בעונת 2026/2027. עם זאת, קבוצת מרנגה ממתינה לראות אם השחקן יהיה כשיר פיזית ב100% עד חלון העברות של הקיץ. אם כן, הנשיא פלורנטינו פרס יאשר הצעה רשמית שצפויה להיות כ-40 מיליון יורו. עזיבה? ניוקסטל עוקבת מקרוב אחר המצב ושוקלת להגיש הצעה להחתמתו של פרן טורס מברצלונה. בנוסף לחלוץ, למועדון האנגלי יש שחקן נוסף מהקבוצה הקטלנית על הכוונת, פרנקי דה יונג. לספרדי ולהולנדי יש חוזים בתוקף עד 2027 ו-2029. בהתאמה, יובנטוס גילתה עניין בהחתמתו של מרטין אודגרד מארסנל. עם זאת, המועדון האנגלי אינו מעוניין לשחרר את שחקנו, ומחירו המבוקש עשוי להיות גבוה יותר ממה שהמועדון האיטלקי מוכן לשלם. אחד מהרכשים המרכזיים של צ'לסי בשנים האחרונות, אנדרי סנטוס, נמצא על הרדאר של מנצ'סטר יונייטד. עם זאת, הבלוז צפויים לשחק ביד קשה בכל משא ומתן אפשרי על עזיבתו של הקשר הצעיר. É isso aí, galera. Essas foram as notícias do vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o like no vídeo, inscreva-se no canal. Até o próximo vídeo.